נותר לנו רק פרט אחד בפרק וב שלא הספקנו לדבר עליו, וגם בו אני רוצה להגיד כמה מילים. אנחנו דיברנו בוויכוח בין דוד למיכל, בעצם שני פרטים, בסדר? בוויכוח בין דוד למיכל אנחנו דיברנו על כל המטען שברקע, כן? כלומר, הייתה שם איזושהי מסתמה, רואים שם את המתח הזה עם כל מה שקרה שם. ואני אומר, אפשר מאוד להבין את מיכל, אני לא יודע. אמרתי, אין לי מושג, זה מאוד מציק לי, מה בדיוק היחס הזמנים בין הסיפור הזה לבין הסיפור של הגבעונים. אבל גם אם סיפור הגבעונים היה אחר כך, למיכל היה שק שלם בעניין הזה, שהיה קשור במות אביה ובמות אחיה, ובעובדה שדוד יצא בהתחלה עם אחיש מלך גת לשם, אם אתם זוכרים, לאותה מלחמה, חזר. מן הסתם לא התכוון לעשות שם דברים רעים. וכל העסק הזה מתפוצץ כאן. אני רוצה לומר עוד כמה מילים. לא בדיוק ברור לי מה היה בקטע שבין מיכל לפלטי בן לייש. כן, דברי חז"ל נותנים לנו שם איזו אגדה שאני אף פעם לא הבנתי אותה, לא ירדתי לסוף דעתה, לא יודע. מסוג האגדות שלא הבנתי אותה. אני מודה, לא רק שלא הבנתי, אני מתכוון, לא שלא הבנתי את המילים, שיש לי אליהם איזושהי התנגדות נפשית. האגדה צודקת ולא אני, אבל מה אני אעשה שיש לי התנגדות נפשית? וזה הסיפור הזה עם פלטי בן לייש, שחז"ל אומרים, שנעץ חרב בינו לבינה, ואז הגמרא שואלת, אז למה כתוב הילך איתה אישה אחריה הלוך ובכו עד בחורים, אז למה הוא בכה? אז הגמרא אומרת על המצווה שהלכה מאיתו. כן, כלומר, שיכול היה לנעוץ חרב, והיה באיזו מצווה גדולה שהתגברות על היצר, ועכשיו הוא בכה, אוי ואבוי, עכשיו אני כבר לא אצטרך להתגבר על היצר, לקחו ממני את האישה והיא חזרה לבעלה הנכון, אז עכשיו אני כבר לא אצטרך להילחם. מה, מה, מה זה? איזה מין עבודת השם זאת? מה, מה, מה? למה מחברים אותנו? מה, בן אדם צריך ללכת לאיזה מקום לחיות יחד עם נשים ולישון יחד איתם בלילה כדי להתגבר על היצר? מאיפה זה? לא יודע. אני אומר שוב, ואמרנו את זה בספר שמואל א', אני מעריך ששאול נתן את מיכל לפלטי בן לייש בגלל שהוא ראה מכך טעות בכל הניסויים האלה עם דוד. והמכך טעות היה בגלל שמיכל אמרה לו, הוא אמר לי, שלחיני למה עמיתך? הוא אמר, מה, אני עשיתי את הבת שלי לגנגסטר? ראה בכל העסק זה מכך טעות, אמרנו, אולי מלך גם יכול להפקיע קידושין, דיברנו על זה בזמנו בהרחבה. ואיסי אותה לפלטי בן לייש. לא ברור, אני לא יודע, כשמיכל חוזרת לדוד, הרושם הוא שהוא חוזרת אליו, היא חוזרת אליו בגוף, אבל שהיא לא חוזרת אליו בנפש, זה בעצם מה שאני מתרשם מהפרק הזה. כלומר, שאיפשהו בנפשה היא נשארה אצל פלטי בן לייש. מה בדיוק קרה? למה קרה? אני לא יודע. אבל העסק הזה של ממש, אתה מגלה כאן איך שלא תראה. מאיזה זווית שלא תסתכל על זה, אתה מגלה בפרשה הזאת את היסודות הרוחניים של, כן, ויצא מביתו והלכה והייתה לאיש אחר, ולשם שינוי אני לא אדבר עכשיו על מקיש הוויה ליציאה, יצא מביתו והלכה והייתה לאיש אחר וכולי, הוא שנאה איש אחרון או קיימות האיש אחרון, לא יוכל בעלה הראשון אשר שלך לשוב לקחתה להיות לו לאישה אחרי השירות אמה. אתה ממש מגלה את מיכל, אין פה בדיוק היסודות ההלכתיים שנאמרים שם.
אבל מיכל הופקעה מדוד, הייתה לפלטי בן לייש, חזרה אל דוד, ואתה רואה שהעסק הזה לא עובד. ותראו באיזה חומרה הנביא מתייחס לאפשרות כזאת. כי מה עשה שם בכל מבטחייך ולא תצליח בהם לאמור, הנה שלח איש את אשתו, והלכה מאיתו והייתה לאיש אחר, הלא חנוף תכנף הארץ, ועד כזונית רעים רבים ושוב אליי נאום השם. כלומר, יש כאן משהו, קורה כאן משהו, והדבר הזה, תראו איך הנביא מזדעק על זה. כמה חשוב שהסיפור הזה של שרה אצל פרעה ואצל אבימלך נמשך זמן כל כך קצר, ושהקדוש ברוך הוא יתערב, כדי ששרה תוכל לחזור אל, ששרה תוכל לחזור אל, אל אברהם. כמה זה לא היה פשוט. וכאן אנחנו רואים את הדבר הזה, אבל אני רוצה גם לדבר קצת על מה שעולה לא ברקע, אלא מה שעולה מתוך הוויכוח הזה עצמו. ותעשה מיכל בת שאול לקראת דוד ותאמר, מה נכבד היום מלך ישראל אשר נגלה היום לעיני עמות עבדיו כי יגלות יגלות אחד הריקים. ויום דוד אל מיכל לפני אדוני אשר בחר בי מאוויר ובכל ביתו לצפות אותי נגיד על עם, על, על עם אדוני על ישראל ושיחקתי לפני אדוני ונקלותי עוד מזאת והייתי שפל בעיניים עם הרמאות אשר אמרת עמם יכבד. מה העומק מאחורי הוויכוח הזה? אני לא בדיוק יודע. שאול לא היה איזה סנוב כזה שהיה מרוחק מהעם ואני לא יודע מה. אנחנו לא רואים את זה. אבל אני מרגיש בלב, ואולי יהיו פה עוד שניים, שלושה אנשים שהרגישו את זה בלב, שהפסוק הזה שדוד אומר, כאן, יכול להוות איזשהו מפתח, שאנחנו מוצאים מתוך הכספת את ספר תהילים. ספר תהילים נעול בתוך כספת, ואם אתה רוצה לפתוח את ספר תהילים ולקרוא אותו, אני מרגיש שאני צריך גם את הפסוק הזה שיעמוד לי ברקע. כלומר, והאמירה הזאת, והאמירה הזאת, שמול הקדוש ברוך הוא, אני כאחד האדם, אני לא מלך. מול הקדוש ברוך הוא אני כאחד האדם, עם כל מה שאני מסוגל להגיד לו, אני אומר את זה כאחד האדם ולא כמלך. יש פרקים בספר תהילים שדוד אומר כמלך, רואים את זה. אבל דומני שכשאנחנו קוראים את ספר תהילים, הרוב המוחלט של הפרקים, יש איזושהי תחושה של דוד אומר את זה כאחד האדם ולא עם מחלצות של מלך. אתה קורא את תהילים, אני קצת מרגיש, ממש כמו שדוד מגיע כאן, איך הגדרנו את זה, ואני חושב שזו ההגדרה היחידה שאני מסוגל להגדיר את זה, שהוא מגיע למיכל עם חולצה חצי בפנים חצי בחוץ. שככה הוא מגיע, איך אתה הולך? כל כך טבעי, זה הזמן הזה שלה, איך אתה הולך? אתה מלך. אבל אני מרגיש שתהילים דוד אומר עם חולצה חצי בפנים חצי בחוץ. מה משמעות העניין? תחשבו לבד, אני לא רוצה יותר לפרט על זה. ואני רק אגע פה בנקודה ממש האחרונה. ולמיכל בת שאול לא היה לה ילד עד יום מותה. ההבנה הפשוטה שמיכל נענשה בידי שמיים בעקרות. ולא נולד לילד בגלל מה שדיברה, הקדוש ברוך הוא יניש אותה בהכרות. רק שלא מצאנו, לא מצאנו דבר כזה. כלומר, אולי כן בעצם. עכשיו אני חושב, פעם ראשונה אולי כן. איפה מצאנו עונש הכרות? פעם אחת במקרה. מה? תודה רבה, דיברנו על זה שהוא כותב, כן, אבל לא לזה התכוונתי, התכוונתי דבר אחר.
זה לא, זה היה משהו זמני, אני אתכוון למשהו טוטלי. זה הפשט של פרשת סוטה. וצוותה ביטנה ונפלה ירחה, זה לא שהיא מתפוצצת, שפתאום הבן שיש לה מתנפחת עד שהיא מתפוצצת, כמו איזה בלון, אלא וצוותה ביטנה ונפלה ירחה, זה מה שאנחנו קוראים צניחת רחם. זה מה שקורה לו. מה שאנחנו קוראים צניחת רחם. צניחת רחם, משמעות, בואו נגיד, הטראומה הגופנית הזאת, היא הכרות עד סוף החיים. וזה כמובן מידה כנגד מידה. סוטה, שאין עדים. אבל שמחר אתה לא יכול לדעת מי האבא של הילד הזה שיולדת נענשת בצליחת רחם. אם לא יכול להיות לנו ביטחון שאת הילד הזה ילדה לאבא ידוע שאנחנו יודעים מי הוא, אז בעצם התורה אומרת היא לא תוכל ללדת. מבחינה זאת אני לא יודע, אולי מה שקורה כאן זה משהו מקביל לצליחת רחם. כשהיא איפשהו מביעה כאן דגל נאמנות לפלטי בן לייש ולא לדוד. אולי. אבל הנטייה שלי היא לא לדבר על התערבות משמיים, כאן בפרשה הזאת, אלא להבין שלמה לא היה לה ילד עד יום אותה, מה הסיבה השנייה שיכולה להיות שאין לאישה ילד עד יום אותה? מה? לא, לא שמעתי. שדוד, כמובן, לא התייחד איתה יותר. הוא גם לא גרש אותה, אבל הוא לא התייחד איתה יותר. אחרי הסיפור הזה. הדבר הזה מופיע פה בדרך הזאת שלא היה לה ילד. לדבר הזה יש משמעות עצומה וגדולה. שעליה אנחנו נדבר בהמשך. שוב, חז"ל באחד המדרשים הלכו בדרך שונה, והבינו שזה באמת היה הכרות, ובאמת שנולד לה בסופו של דבר ילד, אבל זה היה ממש בשעת מותה, ומבינים יתרעם, עגלה, וכולי, כל הדברים שמסביב. אני כרגע מעדיף ללמוד את זה, את מיכל כאישה נפרדת. אפשר כמובן להתחיל גם עם הדרשה שם, רציתי יותר להוביל את המהלך הזה. ועל הדבר הזה, ולמיכל בת שאול, לא היה לה ילד, עד יום אותה, אנחנו עוד נדבר. והגיע שם המלך בביתו, שאנחנו כבר דיברנו, אמרתי, הפסוקים האלה, לעניות דעתי, היו קודם, ובעקבות הפסוקים האלה, הוא העלה את ארון האלוקים. כלומר, והגיע שם המלך בביתו, זה לא מתחבר לפרק כאן, אלא למה זה מתחבר? לפרק ה'. פרק ה' מספרים שני סיפורים. האחד, שחירם מלך צור בנה לדוד בית, והדבר השני, שהשם הניח לו מכל אויביו. כן, כלומר, שני ניצחונות מוחצים על הפלישתים, והשם הניח לו מאויביו, ואז יש כאן פסוק סיכום, והיא כי השם הניח לו מאויביו, והשם הניח לו מסביב מכל אויביו, ואז הוא אומר, אין האנוכי, יושב בית הארזים, והארון האלוהים יושב בתוך העירייה, אני לא יכול. אני רוצה להביא את הארון. ואמרנו, להביא את הארון לבית שלי, בית יפה, גדול, מרווח, אני אקצה לו מקום יפה בתוך הבית. ונתן בהתחלה אומר לו כן, ואחר כך אומר לו לא. אמרנו, איך נתן יכול להתחרט? הרי אמרת משהו, מן הסתם אמרת אותו בנבואה. מה קרה? אפשר להגיד פרץ עוזה, אבל לא נראה. נראה שפרץ עוזה זה בעיה שנפטרה. אז מה קרה שנתן אומר לו לא? ולמה? ומהנחה שאני צודק. אז למה זה לא נאמר במקומו? למה זה נדחה עד כאן? למה אני צריך ללכת עם הגזור העתק הדבק שלי בכל מקום ולהתחיל להתעלל פה בסדר המקראי? למה? את התשובות לשאלות האלה אני אשתדל לתת עכשיו. כן, מישהו פה הצביע. לא ראיתי מי. יאיר. מה? בטח באי בלילה הוא. שמה?
מה זה בלילה ההוא? מה? באותו לילה. באותו לילה, מה זה אותו לילה? איזה לילה? ואם אנחנו נניח שבאמת הפסוקים האלה היו צריכים להיות קודם, אז אולי מה זה ויהי בלילה ההוא? דלג על הפסוקים האלה, כיוון שהם היו צריכים להיות שם, ואז מה זה ויהי בלילה ההוא? מה? בלילה, אחרי המריבה בין דוד לבין מיכל. זה בדיוק העניין. זה ויהי בלילה ההוא. ועכשיו שים לב שיש לך כאן פסקה, כלומר זה מתחבר גם אל, אולי אל קודם. ויהי דבר אדוני נתן לאמור. בואו נראה מה שאני אומר מתקבל על הדעת. בסדר? בינתיים, כרגע יריתי יריעה באפלה. בסדר? נראה אם הדבר הזה יכול להתקבל על הדעת. לך ואמרת אל עבדי אל דוד, כה אמר אדוני, אתה תבנה לי בית לשבתי. כי לא ישבתי בבית למיום העלותי את בני ישראל ממצרים ועד היום הזה. ויהיה מתהלך באוהל ומשכן. אני לא יושב בבית. מכל אשר התהלכתי בכל בני ישראל, הדבר דיברתי אל אחד שבטי ישראל, אשר ציוויתי לראות את עמי את ישראל, אמור, למה לא בניתם לי בית ארזים? ואתה כה תאמר לעבדי לדוד, כה אמר אדוני צבאות, אני לקחתיך מן הנווה, מאחר הצול להיות נגיד על עמי על ישראל. ויהיה עמך בכל אשר הלכת. שימו לב כאן, למשמעות המיוחדת של העובדה, וזה דבר שהזכרנו אחר כך פעמים רבות, ויבחר בדוד עבדו, מאחר עלות הביאו לראות ביעקב. כלומר, הדבר הזה נזכר כאן, אתה היית רואה צאן, ואני לקחתי אותך להיות מלך. מה הקשר, לא הקשר שתגידו, מה הקשר הניגודי, אני אגיד. תגידו, מה הקשר בין רועי צאן למלך, בואו נלך לנבואת הרועים ביחזקאל, ונראה רועים מעבדים ומצטים, אתה אומר, אני רועי הוא מנהיג, כמו מלך. אבל אני שואל, מה הקשר הניגודי, אתה היית רועי צאן, ואני הפכתי אותך להיות מלך. מה? בין כבשים לבני אדם. מה, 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 מה הסוד העומד מאחורי דבריך? לא, זה לא בהכרח. אתה רואה שדווקא שני נביאים, לפחות, לא זוכר כרגע, יש עוד נביאים, דימו את, אפילו משה רבנו, דימו את המלך לרועה. זה, לא, אני מתכוון לקשר הניגודי. ש, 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 שיכול להוביל אותנו כאן לאיזה מקום. מה אתה רוצה שאני אעשה פה עם ציוויליזציה עכשיו בפרק? ואיזה בוי דמוצאת לי את הציוויליזציה? מתחמם, יפה, מתחמם. אבל עכשיו בואו נגיד את זה בצורה שלמה. הרואה בכל מקום הוא יושב אוהלים, יושב אוהל ומקנה. המלך נכנס לבית קבע, זה הראייה התיאורק. אני רוצה לחזור, הדבר דיברתי אל אחד שבטי ישראל, אמר לו, וניתם לי בית ארזים. בתורה נאמר משכן, לא נאמר בשום מקום בית. אנחנו יודעים איך נראה משכן. יש משהו מיוחד, הייתי אומר, במשכן שמזכיר באמת את הקדוש ברוך הוא. וזה דווקא בעובדה שהוא נודד, במה? בגמרא הנפלאה ביותר במסכת שבת, אומרת שהמשכן היה סותר על מנת לבנות במקומו. הרי צריך להיות סותר על מנת לבנות, צריך להיות סותר על מנת לבנות במקומו. כן, כלומר, שהכשרת את המקום הזה, על ידי שסתרת את הבניין, הכשרת את המקום עכשיו לבנות בו. נגיד איזה תוכנית תמה. מה קורה היום בכל תוכניות? אנחנו לוקחים את הבניין, מעלים עליו טרקטור,
מעיפים אותו, למה? כדי שיהיה מקום לבנות בניין יותר יפה, יותר גדול, יותר, אני לא יודע מה. צריך סותר על מנת לא נקומה, אמרה שואלה, הרי משכן זה לא סותר, הרי אתה לומד הכל ממשכן. זה אומר, משכן, כמה שאמר על פי השם הכנון, על פי השם ישראל, זה סותר על מנת לבנות במקומו. כלומר, השם הוא המקום, ולא שהמשכן נותן לו את המקום. השם הוא המקום. זה על פי השם, אז בעצם זה כל פעם במקום הזה, המקום הוא השם. אבל אני רוצה לדבר על המשכן. בסדר, יש איזה מאמר גדול, אבל בואו נגיד כבר גם דברים די ידועים. המשכן, את המשכן תעשה 10 עיריות, 6 מושר, ותחלת והרגמן ותולעת שנים, קרובים מעשה חושב, תעשה אותה. אלה הם עיריות של ארמון. ברור, אי אפשר היה לעשות בית בגלל שהמשכן נודד, אבל אלה הם יריעות שמביעות ארמון. כל אחד רואה את זה. תחלת, ארגמן, תולעת שני, שש מושה, קרובים ריקומים שם. כך בונים ארמון. אז בואו נגיד ארמון בדואי, לא חשוב. ארמון במדבר. אבל אחרי המשכן יש לנו ועשית יריעות עיזים לאוהל על המשכן. את היריעות של התחלת, הגמן, תולעת שני ושש מושר, אלה יריעות המשכן. את המשכן תעשה את היריעות, אז הן מחוברות בקרסי זהב. אתה רואה את היסוד של הארמון. האוהל, שהוא מעל המשכן, הוא עם קרסי נחושת. הקדוש ברוך הוא מופיע כמלך, הוא גם מופיע כרועה. הקדוש ברוך הוא מופיע במשכן כרועה. המשכן כלפי חוץ נראה כמו כל אוהל בדואי שאתם רואים שהם עם היריות השחורות האלה. שהם יריות עיזים. מה שאנחנו רואים כשאנחנו עוברים, נדע, לכביש לבאר שבע. הקדוש ברוך הוא רועה. הוא לא מלך, הוא לא רק מלך. רואה במן כרואה את רואה יהיה. קדוש ברוך הוא אומר, אם נשק נלחם באויבים, נותן פרנסה לצון שלו, מביא אותם ל- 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 למקומות שיש מה לאכול, הקדוש ברוך הוא מופיע שם כרואה. אבל מה שמאפיין את הרואה בכל מקום, יושב אוהל ומקנה. בואו, אי אפשר בלי לקרוא את ירמיהו למד ה', בלתי אפשרי. אנוס על פי הדיבור. צבאת יונדב בן רחב, פרק למדי פסוק וב, בירמיהו. דובר שם על היין, היין פחות מעניין אותנו, ואמרו לו נשתה יין. כי יונדב בן רחב אבינו ציווה להם לאמור, לא תשתו יין, אתם ונחם אדונם. עכשיו נתחיל. ובית לא תבנו, וזרע לא תזרעו, וחרם לא תיטעו, ולא יהיה לכם. כי באוהלים תשבו כל ימי חיל, למען תחיו ימים רבים על פני האדמה אשר אתם גרים שם. קיצור, תהיו רועי צאן ולא חקלאים. תהיו נוודים. יש מאחורי זה אידיאולוגיה דתית שלמה, שבאה שם לידי ביטוי, אני לא נכנס אליה כרגע. וזאת אידיאולוגיה דתית שלמה, מלאה. הנבטים היו כזה עם, עד שהרומאים כפו עליהם לשבת במקום אחד, וכל העם הזה חדל מלהתקיים תוך פחות מ-100 שנה. כשהוא אומר לו, אני לקחתיך מאחר רצון, אני לקחתי אותך מלהיות יושב אוהל, ללהיות יושב בית. אבל, הוא אומר, אני עדיין לא. למה? זה בעצם מה שעומד כאן, מאחורי הפסוקים האלה. הוא אומר, ויהיה עמך בכל אשר הלכת ורכית את כל אויביך מפניך ועשית לך שם גדול כשם הגדולים אשר בארץ, ושנתי מקום לעמי לישראל ונתתי ושכנת כתב ולא ירגז עוד, ולא יסוף בני עוולה לענותו כאשר בראשונה. ולמן היום אשר ציוויתי שופטים על עמי ישראל, ואני חוטי לך מכל אויביך ויגיד לך אדוני, כי בית יעשה לך אדוני. כי אם לו ימיך ושכבת עם אבותיך, והקים אותי את זרחך כוכך אשר יוצא ממך, והכין אותי את ממלכתו. הוא יבנה בית לשמי וכוננתי את כיסא ממלכתו עד עולם. אני אהיה לו לאב והוא יהיה לי לבן. אשר באב אותו ואוך הכתיב בשבט אנשים ומניגי בני אדם. וחסדי לא יסור ממנו כאשר הסירותי מעם שאול, אשר הסירותי מלפניך.
ונאמן ביתך וממלכתך עד עולם, לפניך כי שכה יהיה נכון עד עולם. ככל הדברים האלה וכל הכזמן, זה כן דיבר נתן על דוד, כאן נגמרת ההפטרת שמיני שהוכר כאורך הגלות אצל האשכנזים. אבל אני רוצה לנסות להסביר, הוא מדבר כאן על שני דברים. בעצם הוא אומר לדוד, דוד, יש לך שתי טעויות. דוד, יש שתי הנחות. קודם כל, בואו נתחיל מהשנייה, כי יותר פשוט להסביר אותה, והשם הניח לא מסביב מכל אויביו. מי אמר שצריכים את ההנחה הזאת? מה? כתוב בתורה. יפה, זה גם תשובה נכונה. כתוב בתורה, תודה רבה, כן, ועברתם את הירדן וכולי, וישבתם בארץ, והניח לכם מכל אויביכם מסביב, וישבתם בטח, והיה מקום אשר יבחר השם מכל שבטיכם, לשכנו תדרשו ובאת שמה, שם אני מחפש בית קבע, ואז זה כמובן בית ולא משכן. כל עוד לא הגענו אל המקום הזה, זה עדיין משכן. נודד. אז יש כאן דבר ברור שנאמר, והניח לכם מכל אויביכם מסביב וישבתם בטח. למה? מה הקשר? מה הקשר בין מנוחה מן האויבים לבניית מקדש? כמובן שלוש מצוות, הסתוו ישראל, אני יודע, בחיית המלך לפני, אבל מה הקשר המהותי? מה? יש למה? אתה מתכוון, נגיד אם שלא תכוון. נכון, טוב, זה, אבל אני אחפש משהו יותר יומיומי, אבל אתה באופן עקרוני צודק. אתה באופן עקרוני לא צודק, אבל אני רוצה קצת יותר לפרט את זה. וקודם כל, כדי שקצת יותר נחוש את זה. כדי שקצת יותר נחוש את זה. ניקח את הפסוקים, שאו שערים ראשיכם, ונשאו פתחי עולם ויבוא מלך הכבוד. וכשביקש שלמה להכניס את הארון, נכון? מי זה מלך הכבוד? השם עזוז וגיבור, השם גיבור מלחמה. והמשך עוד פעם, השם צבאות הוא מלך הכבוד שלו. יש פה איזושהי תחושה ברורה. הגיבור עוזב את שדה הקרב, לא בגלל שהוא בורח, אלא בגלל שכבר היה ניצחון, עכשיו הוא יכול לשבת בביתו. יש כאן אמירה ברורה. אני אתרגם את הדברים שלך לעם ישראל. עם ישראל לא יושב ולא נח, והקדוש ברוך אומר, גם אני לא נח. אני רואה, אני בדרך. עם ישראל ינוח, כל אחד יוכל להתכנס בביתו. אני אוכל להתכנס בביתי. יתר על כן, כשיש מלחמות, אז מה הדבר הבולט ביותר? אז ארון השם יוצא למלחמה. בשביל זה לא צריכים בית. בית משמעו, שאו שערים ראשיכם, ינשאו פתחי עולם, ועבור מלך הכבוד, הארון נכנס פנימה, לא יוצא. זוהי משמעות הבית. הכל קשור למה שאתה אמרת בעצם. אבל יש כאן זיקה בין העם לבין השם. כל עוד עם ישראל לא מגיע אל המנוחה, גם השם לא מגיע אל המנוחה. זה מה אני חוטי לך מכל אויביך. דוד חשב, אחרי שני הניצחונות על פלישתים, זהו, גמרנו. עכשיו הכל בסדר. השם אומר לו, אתה עוד לא נחת. בואו נגיד, המלחמה הגדולה עוד לפנינו. בואו נגיד ככה. המלחמה הגדולה מאוד, יש יותר מאחת, אבל המלחמה המאוד גדולה, הייתי אומר, המלחמה הגדולה יותר במקרא, מלחמת עולם, עוד לפנינו. אנחנו עוד לא שם. זה משהו מעין הגאולה העתידה, גאולה, והקדוש ברוך הוא הביא את ישראל לנביהם, ותסתכלו בספר יחזקאל, ואז פתאום מה קורה?
גוג ומגוג. זה כבר אחרי שישבו, בואו נסתכל רגע שם ביחזקאל למד ח'. אחרי שכבר הכל היה בסדר. נקרא מאמצע כדי שלא להאריך. נקרא פרק למד ח' פסוק ח'. צריכים לקרוא את הכל, אבל אנחנו נקרא רק משם. מימים רבים תיפקד באחרית השנים, תבוא אל ארץ משובבת מחרב מקובצת מימים רבים, על הרי ישראל אשר היו לחורבה תמיד, ואם ימים מוצא וישבו לבטח כולם, ועלית כשועת וכענה לכסות הארץ תהיה, אתה וכל אגפיך ועמים רבים אותך. כה אמר אדוני אלוהים, והיה ביום ההוא יעלו הדברים על לבביך, וחשבת מחשבת רעה, ואמרת אליה על ארץ פרזות, אבו השוקטים, יושבי לבטח, כולם יושבים בין חומה ובריח, דלתיים אין להם לשלול שלל ולבוס בז, להשיב ידך על חורבות נושבות, ולעם מאוסף מגויים, עושה מקנה וקניין, יושבי על טבור הארץ. יחזקאל מדבר כאן, די, עברנו כבר את כל מאורות הגלות, כבר הגענו לארץ, כבר הכל טוב. וכבר נחים, וכבר הגיע גאולה, וכבר הכל, ופתאום מגיע גוג ואומר, או, יש כאן עם שקט, שבטוח בעצמו, אני עכשיו אתנפל עליו. ואז הקדוש ברוך הוא אומר, יהיה לך עסק ישירות איתי. לא איתה. לכם גוג וגרור, זה מלחמה שכולה נעשית על ידי השם. יהיה לך עסק ישירות איתי. אחרי, עם ישראל כבר עשה את כל המלחמות שלו, כבר כבש את הארץ, כבר עשה את הכל. כן. כאן אתה מוצא את הדבר הזה, אתה מוצא עד שעם ישראל נח. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה חושב שנחת? לא, יש עוד מלחמה אחת בעוד לך. עוד לא נחת. כן, לא נחת. כל זה במערכת יחסים בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. יש מערכת יחסים נוספת, והיא בין מי למי? בין הקדוש ברוך הוא לבין המלך. עכשיו אני מדבר על הקדוש ברוך הוא והמלך. עד עכשיו דיברתי על הקדוש ברוך הוא ועם ישראל. עכשיו אני מדבר על הקדוש ברוך הוא והמלך. שוב, אם אני רוצה לראות את המשולש הזה, הקדוש ברוך הוא, העם, המלך, אתם ודאי יודעים, אני הולך למלכים ב', בואו נפתח פרק י' ב', זה נותן לי את המיפוי של המשולש. אתם איתים? פסוק י' ז' פרק י' א', סליחה. מלכים ב' פרק י' א', פסוק י' ז'. ויכרות יהוידע את הברית בין אדוני ובין המלך ובין העם. להיות לעם לאדוני ובין המלך ובין העם. יש כאן איזשהו משולש. הקדוש ברוך הוא העם והמלך. המלך כערב לברית הזאת, הייתי אומר. כן, הוא ערב לברית בין הקדוש ברוך הוא לעם, זה עיקר תפקידו. זה מה שיעשה יושיהו, שיעמוד על העמוד ויכרות את הברית בכל לב ובכל נפש לבאר את העבודה הזרה, אנחנו מקים. המלך הוא ערב לברית. אבל כערב לברית הוא הופך להיות חלק מהברית. השם והמלך והעם. כמעט הייתי אומר, שאם הקדוש ברוך הוא ועם ישראל זה חתן וקלה, אז לא שכינה שרויה ביניהם, אלא מלך ישראל שרוי ביניהם. כן, הוא הערב לברית הזאת. וכאן אנחנו מגיעים לדבר השני, אני חוזר לנתן הנביא. מה עוד הוא אומר לו? עם ישראל עוד לא נח, אז אני לא נח. מה הדבר השני שהוא אומר? אתה חושב שיש לך בית, נכון? ולכן אתה יכול לבנות לי בית. אין לך בית. אין לך בית. זה מה שהוא אומר לו. בית, מוריי ורבותיי, זה לא רק עצים ואבנים. מה זה עוד בית? מה זה מחיפר בעדו ועד ביתו? למשל, מה? משפחה. אישה. אישה ומשפחה. כלומר, אישה, ילדים, זה בית.
גם בית. אבל קודם כל זה אישה וילדים. יש לי אישה. מי האישה? המיועדת כמובן להקים את הבית? ניחוש אחד, לא נותן שניים. מה? מיכל. איתה הוא נועד להקים את הבית. והיא בלילה הוא. מה הוא אומר לו? אתה איבדת את הבית שלך. זה האסון הגדול. עד שלא יבנה לך בית, אין. אבל יש בעיה. גם כשדוד בנה בית, הוא לא יכול היה לבנות את הבית. למה? צריך להגיד לכם איך הבית שלו נבנה. סיפור עם בת שבע רדף אותו עד יומו האחרון, ועד בכלל. אי אפשר היה להקים בית. הבן, הוא יקים את הבית. הטרגדיה הזאת של מיכל, שלא היה לה ילד עד יום אותה. זה היה חורבן הבית של דוד. וברגע שחרב הבית של דוד, חרב גם החלום להקים את בית השם. והחלום הזה ימתין ויחכה דור שלם. אנחנו נתפלל כאן. כן. רגע, אני יודע. כמובן, זה דבר שהייתי צריך להגיד אותו קודם ושכחתי. תודה. שכחתי להגיד, בין כל הנימוקים שקשורים לעניין של נתעתיו ושכן תחתיו ולא יוסיפו בנעלה לענותו כאשר בראשונה, ושל והניח לכם מכל אויביכם מסביב וישבתם בטח, כמובן, הייתי צריך להזכיר את הפסוק בדברי הימים א' כ' ב', כן? לא תבנה בית, לא תבנה לי בית, כי דמים רבים שפכת הארץ לפניי. יש קשר ברור מאוד בין המקדש לבין שלום. המקדש כחזון של והלכו עמים רבים וכו', חזון אחרית הימים. של וחיתתו חרבותם של ויורנו בדרכיו וכי מציון תעשה תורה ודבר השם בירושלים וחיתתו חרבותם לעתים וחניתותיהם למסמרות. יש סתירה מובנה בין המלחמה לבין הבית. זה היינו צריכים להגיד קודם. כל עוד יש מלחמה לא יהיה בית. אבל הדבר השני שאותו רצינו להדגיש כאן, והיא בלילה ההוא, של הסכסוך בין דוד לבין מיכל, שחרב ביתו של דוד, הוא ימתין עד הדור הבא. עד כאן. מה? על מה? בטח שעלינו. אמרתי עכשיו, כי הוא רוצה כאן להגיד, הדבר הזה נזכר כאן בגלל שהוא אומר, שם ראה נוכל שבאת עושים ארון הורים בתוך העברה, הוא אומר לו, לך תעשה, ואז הוא אומר לו, אל תעשה. כדי לתת את ההסבר, איך הסכסוך עם מיכל גרם לנסיגה ברעיון בניין הבית. לכן זה נאמר בצורה כזאת. עד כאן, נתפלל.